בשנת אוקטובר 86, כשאתה התאפית עם בקרות, או לפני זה, אני חקרתי במכון ויצמן בתור רופא. הייתי מדען במכון ויצמן, וכאן חקרתי את ה-DNA של חולדות, עכברים, קופים ובני אדם. 18,000 רקמות של כבד, כליות, שרירים, גם עיניים, האיריס שבתוך העיניים. אני קיבלתי רקמות, ובדק גם במיקרוסקופ האלקטרוני. לידכם, ילדים, המיקרוסקופ האופטי, שאתה מסתכל ככה, מגדיל 10,000. המיקרוסקופ האלקטרוני מגדיל מיליון פעם. אתה נכנס למפנוח של החומר. מיקרוסקופ האלקטרוני זה לא ככה, זה מחשב גדול, ענק, טלוויזיה, ואתה רואה, מה שהוא רואה מראה לך, זה אתה. סבבה, מדע, מדע, לא דת, מדע. ויש תוכנה במחשב שמדברת איתי. מה קורה פיזיולוגית? כשהסיס אצלי לא התפוצץ, לא יפתח, אומר לי שמדי פעם, sometimes, התוכנה באנגלית, יש גשר של גופרית שעושה שהסיס לא יפתח. אני אומר, באמת, הגשר? גשר, גשר, שמעסיק את הסיס, יפה, מעסיק אותו. שאלתי שאלה של $1,000. שימו לב. שאלתי את המחשב, מתי מופיע הגשר? המחשב אומר לי שיש חומצות נוקלאיידיות על הבסיס של הסליל. יש 4 חומצות, אדנין, תימין, סיטוסין, גואנידין, ATCG, שזה החומצות הנוקלאיידיות של הסליל. זה עובדה מדעית. והגשר של גופרית, סולפורו, הופיע ככה. כל 10 חומצות גשר, כל 5 חומצות גשר, כל 6 חומצות גשר, כל 5 חומצות גשר. מה? גשר של גופרית שגורם שהסיר לא ייפתח. אמרתי, ילדים, מה זה 10, 5, 6, 5? גימטריה של יוד, A, וף, A. תתה בתוך ה-DNA. כמו רמברנט, שעושה ציון וכותב למטה, רמברנט, אני עשיתי אותך. תתי חתם את החתימה שלו, את השם שלו, בתאים שלך, בכל הגוף.